איתן, שנייה. הייתה לו כספת. את יודעת מה הכל? נראה לי. 24 ל-11, זה יום הולדת שלי. מצאת משהו? סתם, כל מיני מסמכים. מה זה? יומן שוורשבסקי פעם שלח לאבא שלך. רמי השוטר שתה שם צ'יפ. צ'יפ? שיט. שמו לה צ'יפ. מה? מי שם? זאת המלכודת. זה מה שהם רצו מביקי. אני חייב לרוץ. מה?